מתי התחילה הציונות? וואי. רצית קשוח הרצל לפני קום המדינה. הרצל. משהו שקשור להרצל? אני חושב שהוגה המדינה, בנימין זאב הרצל, לא? אז מתי בעצם התחילה הציונות? עם הרצל? האמת שהיא התחילה הרבה לפני כן, ותאמינו או לא, גם היא קשורה לארון הספרים היהודי. הכמיהה לשוב אל ארץ האבות, שהיא הרעיון המרכזי של הציונות, התחילה הרבה לפני הרצל והייתה חלק מהתרבות היהודית למעשה מהרגע שעם ישראל גלה מארץ ישראל לפני יותר מ2000 שנה. בתפילה מזכירים את הרצון לשוב לארץ ישראל 3 פעמים ביום. וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ לארצנו. בחתונה, הזוג הנישא נשבע אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. ובסיום ליל הסדר, כשכולם כבר שיכורים וגמורים, תמיד יהיה איזה אחד שיתעקש ויגיד את המשפט, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. החיים בגלות תמיד נחשבו זמניים. כן, אנחנו חיים כאן עכשיו, אבל ממש בעוד רגע, אוטוטו, כולנו אורזים את המזוודות וחוזרים לארץ ישראל. על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, בזוכרנו את ציון, נכתב עוד בספר תהילים. ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, כתב רבי יהודה הלוי במאה ה-11. החלומות לחוד ומציאות לחוד. וככל שעובר הזמן, העם מצד אחד ממלמל את הפסוקים, ומצד אחר ממשיך להשתרש עמוק יותר ויותר בארצות הנכר. כל זה נכון עד אזור המאה ה-19. אז קמה תנועה של התעוררות לאומית בכל רחבי אירופה שכונתה אביב העמים. השילוב בין אביב העמים והרדיפות הקשות שחוו היהודים, הוביל להוגים יהודים להגיע למסקנה שהפתרון היחידי לבעיית היהודים הוא הקמת בית יהודי בארץ ישראל. אלה הם מבשרי הציונות. מבשרי הציונות ראו בחזונם המוני יהודים עולים לארץ ישראל ומיישבים אותה מחדש. איך משכנעים עם שבמשך אלפי שנים רק קרא על ארץ ישראל בספרים, לעזוב כבר את הספרים הללו וליישב סוף סוף את ארץ אבותיו? בעזרת ספרים כמובן. מבשרי הציונות החיו בכתביהם את השאיפה הישנה לחזור אל ארץ האבות. על כן בואו ונתחזקה בעד עמנו ובעד ארצנו, ונייסד חברת ארץ נושבת אשר יתחברו ברעים אהובים. אז אפשר לחשוב שזהו. עם הספר קורא את הספרים, מתלהב מהרעיון, וארץ ישראל מוצפת ביהודים מכל עבר. לא בדיוק. עד שנת 1881 חיו בארץ ישראל פחות מ-25,000 יהודים. זה הרגע בו מצטרף גיבורנו לסיפור, האחד והיחיד, חוזה המדינה, הרצל. לא זה. בנימין זאב הרצל. הרצל היה עיתונאי ופעיל חברתי שניחן בשילוב כישרונות נדיר. מצד אחד הוא היה איש מעשה, אדם שידע לממש ולהוציא אל הפועל את החלומות שלו. הנה הרצל נואם בקונגרס הציוני, הנה הרצל פוגש את קיסר גרמניה, והנה הרצל רכוב על חמור. מצד אחר, הוא היה גם איש ספר שידע לכתוב בצורה סוחפת ומשכנעת. בשנת 1896 הוא מחבר את ספרו מדינת היהודים, שבו הוא מסרטט את חזונו למדינה לפרטי פרטים. הזמן הקצוב לעבודה הוא 7 שעות. לא רע. יחד עם מעשיו החשובים של הרצל המדינאי, שהסתובב בכל העולם בפגישות עם מנהיגים, תיאוריו הנפלאים של הרצל הסופר הכניסו רוח במפרשי החלומות של המתיישבים הראשונים, ואפשר לומר שבסך הכל הוא היה קופירייטר לא רע בכלל. כי הרי אי אפשר לשכוח את השלאגר, אם תרצו, אין זו אגדה. שוב היו אלו הספרים שתרמו לשינויים בעם היהודי. והפעם, באופן אירוני, הצליחו דווקא הטקסטים לחלץ את עם ישראל מעולם הספר בגלות, ולהפוך אותו בפעם הראשונה, זה 2000 שנה, לעם הלוקח את גורלו בידו, וחוזר למולדתו ההיסטורית שבה בעצם הכל התחיל. כפי שנכתב במגילת העצמאות, בארץ ישראל קם העם היהודי, בה עוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה יצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים והוריש לעולם את ספר הספרים הנצחי.